גם אם החלטת להיות ילד נאמן, טוב של אבא, גם 2 דקות, זה דבר נפלא ועצום בשמיים. היה אדם דתי שהגיע לבנק בירושלים, ואז הפקידה הייתה לא כל כך צנועה. אז הוא אמר לה, תראי, קודם כל את משרתת את הציבור הדתי, וזה לא יאה להתלבש ככה. ודבר שני, יותר מאשר חוסר הצניעות מזיק לאחרים, זה מזיק לך. היא בהתחלה מאוד נפגעה מהמשפט, היא אמרה לו, מה אתה רוצה? תפקיד אצל הפקיד, אתה לא חייב להפקיד אצלי. טוב, באמת הוא הלך, הפקיד אצל הפקיד ושכח מאותו מעשה. אחרי חודשיים הוא מקבל פקס, תודה רבה, אתה הצלת את חיי. הוא היה בטוח שהיה פה טעות. הוא לא עבד אף פעם לא באמבולנס, לא מכבי אש, לא במד"א. אבל הוא התקשר לאותו מספר. הוא אמר לה, גברת, נראה לי שהתבלבלת. לא התבלבלתי. אתה זוכר שהיית פעם אחת בבנק? ואמרת לי משפט שבהתחלה מאוד פגע בי. אבל חודש אחרי זה הייתי באירוע, ורקדתי והיה לי מאוד חם, ורציתי להוריד את הג'קט. אבל פתאום הדהד לי המשפט שאתה אמרת לי. הסתכלתי לשמיים ואמרתי לו, אבא, אני לא יכולה לקבל צניעות, לא לשנה, לא לחודשיים, לא לחודש, גם לא ליום. אתה מקבל צניעות ל5 דקות? וזה באמת מה שעשיתי. 5 דקות אמרתי לעצמי, אני לא מורידה את הג'קט. אבל היה לי חם, יצאתי לאוויר של ירושלים, לא עברו 2 דקות, 3 אולמות קורסות, זה היה אסון ורסאי. תראו רבותיי, היא לא קיבלה צניעות, אפילו לא לשעה. תראו מה זה שבן אדם אומר לבורא עולם, אני רוצה להיות ילד טוב לפעמים 1-2 דקות, כמה שאתה יכול. כמה שאתה יכול לתת לבורא עולם, בורא עולם אומר, אני מקבל את זה בזרועות פתוחות. וזה המסר הכי גדול שאנחנו צריכים לדעת. אתה לא יכול לעשות 100, תעשה 80. אתה לא יכול לעשות 80, תעשה 60. אתה לא יכול 60, תעשה 20. תיתן רק משהו, זה מה שבורא עולם מבקש בדור שלנו.